אודי, אפשר לומר שמכבי אקסטי חיפה זה בעצם גאוות העיר בספורט. כן, אני חושב שעשו מבצע מדהים. היה לו קל, הייתה שנה לחימה מאוד מאוד קשה. קבוצה בכפר סבא, קבוצה חזקה, מעולה. אבל הבאנו, אני חושב שהבאנו גאווה לעיר. אני עוד תולה גם תקוות בכדורגל, יהיה בסדר. עכשיו יש לי שאלה אישית שקשורה לספורט. אתה ידוע בתור אוהד שרוף של מכבי חיפה כדורגל. יש פה גם קבוצת כדורסל של מכבי חיפה, הרבה קבוצות ספורט. למה דווקא מכבי אקסטי חיפה נשים? אתה כבר כמה שנים הרי הספונסר שלהם. מה מיוחד כל כך בקבוצה הזאת? א', אני אוהב מאוד, תראה, יש כאלה שאומרים שאני טוב בנשים, אבל זה סתם, זה בצחוק, אבל אני מאוד אוהב את הספורט הזה, והתוודעתי אליו לפני כמה שנים. יש פה מועדון, חיים קסל, שהקים פה מועדון מילדים ויותר מבוגרים ונוער, וקל להתחבר לדבר הזה, זה לא רק הספורט, זה גם כל נושא של הקהילה. ואתה יודע, באים פעם אחת ונכווים, זהו, ונשארים שם. ואני מרוצה, אני מאוד אוהב את זה. אחלה, לך לחתום, תודה.